אוקיי, שלום לכולם, אנחנו כאן בסקיי-בלוק. זה כל הדברים שיש. בואו ניקח דלי לאבא וקרח. לידכם זה בשחקן יחיד, הורדתי את זה מהאינטרנט. אוקיי, יש לנו כאן אמצע. נשים כאן את זה, מקסימום ניקח מהאמצע. אתה יכול לא יודעים עוד וואו, זה בנסון, אם שלא יודע. גם יש לי כאן טקסטורה כזאת, אם לא רוצים סתם. אוקיי, עכשיו כל הרעיון בזה, יש לזה, כל הרעיון בזה זה להגיע לשם. רגע, או שלא, לא יודע. אם אני לא יודע את זה, אז אני לא יודע. עכשיו, נקרא דקה, שימים כאן, ושוברים את החלק הזה. הופ. כל הרעיון כאן זה כאילו, זה לא מרחף, אוקיי? שכל המטרה שלך זה כאילו, כל הזה זה קאבלסטון, רק קאבלסטון, אין משהו אחר. כאילו יש, אבל אי אפשר כל הזמן לייצר אדמה. כן, אנחנו נותנים כאן את העצים. אוקיי, מהעצים האלה הכי קשים, זה קרפטינג טייבל. שם את זה כאן, עכשיו עושה מקלות, עושה לי פיקקס, מי שלא יודע מה זה פיקקס, זה מקוש, זה. אוקיי, עכשיו אני לוקח את הקאבלסטון. שיט. אני אלמד בסקיי-בלוק על בנייה. מי שרוצה שיגיד לי איך לבנות בתים מלמטה. הנה אני קשתי. גם למי שלא יודע, את זה כאילו כל המטרה כאן. לבנות דברים, להשיג מהם זה. מבינים אותי. שיצא כאן תפוח. בס. לא טוב אולי טבעם כנראה את זה. אוקיי. עכשיו מי שרוצה יותר מהר לעשות את זה, אז אתם עושים ככה. גם נגיד בעולמות אחרים, שאתם עושים עולם חדש, אז אם יש לכם כל הזמן את ה... אתה יודע, אתם יודעים את הדברים האלה, איירון וזה, אז לי אין את זה, אז אני משתמש רק בקאבלסטון, כי זה המרכיב שלנו. נעשה מכאן. הסרטון בערך יארך אולי איזה 10 דקות, לא יודע. מתי שזה ייצר, אז זה ייצר. אוקיי. אם אתם רוצים לשתול קקטוס, אז אתם עושים ככה. בס. אוקיי, קקטוס. עכשיו אני שותה אותו. עכשיו הוא יגדל לי ויגדל ויגדל. בואו נכין תנור. הנה אתם משנים מוכן. שים אותו כאן. מתי שנגדל עץ. שזה כנראה עונת.
פה לא. זה השיטה שלי, מי שלא יודע, זה שלא יהיה קרח במים. מעצבן, כל שניה צריך לפרק את זה. הנה, יש לי כאן עצם. אם שלא יודע, אתם שמים את זה כאן, ויוצא דשן. שמים את זה כאן. זהו, מקלות. אני רוצה להכין גרזן יותר מהר, יותר גם קל. הנה, גרזן כאן. שיט, ביי. במפריע שתהיים את השם בסמי. באמצע ישתן. עוד סטיל. איזה שיר מעט, יותר טוב. איזה מס מבית זה תפוח. אני רוצה להכין לי עכשיו מעדר. הנה. אני אשתר את זה. אני אשים את זה כאן. שיט. כן, גם לזה צריך לעשות דבר. הנה, עכשיו גם זה לא יקפה, זה טוב. אם יקל סקלטון ונצא ממנו, אתם יודעים, או לא כשיצא עם זה, איך קוראים לזה? לא. חצים. אז אני יכולה לעשות קשר כי יש לי כאן חוט. מי שלא יודע, אני בגרסה 1.4 לא, 1.4 כן. 1.7, סליחה, תראי בספירה, זה שאני 5 או 6. גם יש לי את הטקסטורה הזאתי, למי שלא יודע. אם יהיה לי כאן הרבה לייקים ותגובות טובות, אז אני אראה לכם איפה עושים בית מתחת, שזה כזה כאן, לא כזה כאן, כאילו למטה. תשלחו תגובות, סאבסקרייב, לייקים, אם תאהבו את זה. אוקיי, עוד דקה או שתיים, לא יודע, נגמר הסרטון. בינתיים אני אעשה גשר. נראה לי שם את הקקטוס הזה, זה קקטוס, ושם יש חול